אני רוצה לספר לכם על משל העפיפון ואיך זה מתקשר לקבלה לסיירת ושירות ביחידה מובחרת. לפני שבוע הסתיים הקטנה של החופש הגדול, הילדים הקטנים שלי קיבלו אחד מהם עפיפון, אוקיי? עפיפון. עכשיו, אני, הם ביקשו ממני שאני ארכיב את העפיפון ואני רואה פתאום את החלק הזה מברזל, חבר'ה. מברזל. עכשיו, מיד אני רואה, זה אחד הערך האולי החשוב ביותר שלנו, זה ערך הבטיחות באימונים. אז אני רואה לילדים שלי שנותנים להם חלק כזה שמשתחרר בשנייה יכול להיכנס לעין ולמה אני אומר מש... משל העפיפון? כי זה העפיפון המצ'וקמק הזה למה נתנו להם את זה? כי העפיפון הזה זול אז קנו להם עפיפון שעולה אולי שלושה שקלים אבל ככה הוא נראה ככה הוא נראה חבר'ה ומיד הראתי לילדים, הילדים שלי כבר מחונכים על בטיחות, ידעו שאין בכלל מה להתעסק, אבא זורק את העפיפון הזה, ואני הבטחתי להם שאני אקנה להם או נסדר עפיפון בטיחותי רציני. למה? כי אני לא משחק עם נושא הבטיחות, אבל הערך המוסף לכם הוא דבר נורא חשוב, שכל הזמן אנחנו כולנו, גם אני, צריך להזכיר לעצמנו, וזה שעל מחיר זול אתה משלם ביוקר. על מחיר זול משלמים ביוקר. ואם אתם מתלבטים לגבי איזה הכנה, אני בא ואומר לכם דבר כזה, הכנה לצבא. בכל מה שקשור לשני דברים, ואני חוזר משוקב החיים, אני מדבר על זה כל הזמן. חינוך ובריאות, על שניהם אתם לא מתפשרים. אתם רוצים בבריאות ללכת לרופא הטוב ביותר, כי אתם יודעים שאם לא זה יעלה לכם ביוקר, ואתם הולכים, אני שבוע הבא, סליחה, סליח, לא שבוע הבא, מחר, הולך לרופאת תור שלי. אתם יודעים כמה עולה ביקור אצלה? אלף מאה שקל. אלף מאה שקל. אז אני מקבל החזר שני שליש מקופת חולים, עדיין אני משלם סכום משמעותי, למה? כי אני רוצה להיות בידיים שלה, בידיים של הכי טובה, כי זה הבריאות שלי. והחינוך שלכם, שזה הלימודים, ההכנה לצבא, בטח אצלי כשהדגש הערכי הוא מעל הכל, זה מעל הכל. חבר'ה, אל תעשו חשבון של עוד כמה שקלים, כי תזכרו שזה יכול לעלות לכם ביוקר. יכול להיות ביוקר, כי אחרי זה תגיעו לגיוס, לגיבוש, לא משנה באיזה שלב, אתה ותגידו, וואלה, חבל שלא קיבלנו את ההכנה הכי טובה שיכולה להיות. אל, אל, אל תתפשרו. משל העפיפון הוא לא רק על בטיחות, הוא על השקעה. מה שאתה משקיע בזול, זה מה שאתה קוצר. מה שאתה משקיע, משהו שיש לו ערך. מילת המפתח, הילדים שלי כבר יודעים את זה. זה לא זול לא יקר, אלא יש ערך או אין ערך. יש לי בני נוער מכל הארץ, שמתחת לבית שלהם יש מסגרות הכנה לצה"ל, זולות יותר, במחיר נמוך יותר, כמו שאני אוהב לומר. הם מגיעים, יוצאים שלוש שעות לפני האימון, ויותר אפילו, משלמים יותר. למה? כי הם מקבלים ערך. אתם רוצים לקבל ערך מכל דבר שאתם משלמים עבורו, כי זה ישתלם. אתם משקיעים בעצמכם, אתם מתפתחים, ואחר כך אתם מניבים פירות. תזכרו את זה, תשקיעו בעצמכם, ובשני הדברים, בריאות וחינוך לא מתפשרים. דברים אחרים, חולצות, כובעים, נעליים, שעונים, אין לי בעיה. אני בעצמי לא קונה בגדים יקרים ולא זה, אבל על בריאות וחינוך, שמה אני עוצר, שמה אני משקיע את הכי טוב שאפשר. כל בן אדם שתדברו איתו יגיד לכם את זה. תזכרו את משל העפיפון. קנית עפיפון, קיבלת עפיפון זול, זה מה שהוא שווה, ולא רק במקרה הזה, הוא גם לא בטיחותי. אבל אתה מקבל לפילפון צ'וקומוקו. ולכן, אתם רוצים להשקיע בעצמכם את הטוב ביותר. אז אני משתף לתת לייק, ובעיקר, לזכור את שני הדברים האלה. חינוך ובריאות, להשקיע הכי טוב שאתם יכולים. ביי ביי.